לשנה הבאה. עד 120 שנה. קרינה, אבל את צריכה לעשות פו. ולבקש משאלה. כן, כן, לאט מסתרה לי. יש לי משאלה דווקא. אז יאללה, תעשי משאלה. משפחת כץ. רגע. משפחת כץ בהרכב מלא. אור ג'ון. לא יקרה. רגע, תביא את הכובע. אור גוגו. שאלו אותי עכשיו למה נדחף לתמונה של רוסים, מה הקשר בין... עכשיו... מה זה? עכשיו זה נרות כסף. אוי, את יודעת שאי אפשר לכבות אותם. אפשר. יאללה, תבקשי משאלה. תבקשי משאלה. זה מגניב. רגע. איתי, תעזור לה, איתי. עמנואל, גם אתה, תעזרו לה. יאללה, תעזרו לה. עמנואל, בוא תעזור לה. את רוצה שאני אתעלף? יאללה, עמנואל, לך תעזור לה. יאללה, קרינה. תעזור לה, זה בשביל תעזרו לה. להביא כמה משאלות שאת רוצה. אבל מה זה לא חייב, משאלות תתקשם. ככה זו עוגה טעימה יותר, זה מלא רוק. רוק ועשן. טוב, זה לא נכבה, לאה, יש לי יודעת. חלקות. איתן, זה לא נכבה בכוונה. לא, נכבה, מה זאת? לא, אל תדאג, תדאג. איתן, אי אפשר לכבות, אי אפשר לכבות את זה. מה כאן? נרות מקולקלים? לא, זה נרות כיף. וואו, חנקנו את הילדים. יאללה.